הזמנתי צ'יפ אחר לבדיקה. בגדול. שתי צ'יפ. כאילו. כאן. וגם זיוף סיני. אבל אפשר לראות שיש כיתוב. כן? אפילו NXP רשום פה. אולי זה אפילו צ'יפ מקורי. אבל, בנוסף. כן? זה הלוח הישן שלי. כן? רואים את הפינים קצת עקומי. על הצ'יפ, סילק, כלום. אז הזמנתי עוד אחד כזה. גם פה אין כלום. ומה קורה? אבל לפחות הוא עובד. כאן לפחות, כאן או שזה נשרף לי, או שהצ'יפ מראש לא עבד, כי אני לא השתמשתי בזה, לקח לי כמה זמן עד שאני אגיע לפרויקט הזה. ככה. זה עובד, אין לי איך להדגים את זה, כן, כי אני צריך להעביר את הכבלים, אחרי זה אני אנסה להראות. זה עובד כמעט בלי שום בעיה. וכאן הוא מתחיל לקרוא כמה בייטים ראשונים מהכרטיס, ואז הוא נתקע. עכשיו אני אראה את זה. אז ככה. זה הארדואינו, בוא נאפס אותו. רואה, לחץ על כפתור הריסט. הנה. זה היה איזה משהו. 82 אקסה. בישן זה היה איזה 92, אמור היה להיות מקורי, אבל זה לא. קיצר, מתחיל לקרוא כמה בייטים ראשונים, זהו כאילו. כן, ננסה כרטיס אחר, צ'יפ אחר. ככה כשבודקים את זה אסור להזיז את היד. אני לא לנשום. מצליח כמה וזהו. אז מה זה יכול להגיד? או שהתדר מהיר מדי או ה-PCB מאפן, כן? לא רק שאת הצ'יפ, הם משתמשים בצ'יפ כאילו שהוא סיני לא מקורי וזה, אז גם ה-PCB פה פקק. ואז אולי התדר הגבוה עושה פה הפרעות, כן? כן? תראו את ההבדל, כאילו PCB קטן יותר ו-PCB גדול יותר. שהקטן יותר עושה עבודה הרבה יותר טובה מאשר גדול. כאן מאחורה נמצא הטרייסים של זה שלו. וכאן מקדימה, מלמעלה. יכול להיות שהמבנה הזה לא טוב לו. הטרייסים ארוכים יותר, לא יודע, אולי זה מפעיל עליו יותר מדי זה, אבל זה צ'יפ סיני, הסינים אמורים לדעת איך זה. אני חושב שבשביל לפתור את הדברים האלה, אולי אפשר איכשהו להוריד את לא יודע, את התדר קריאה פה, למרות שאני לא חקרתי לעומק. אולי אי אפשר, כן? כי הוא כאילו אמור לשדר לפה איזשהו מידע, ושהמידע הזה יחזיק מספיק זמן, כן? כאילו יש פה סוג של, לא יודע מה, קבלים, השראות, לא יודע מה, שבזמן הזה אתה שולח פולס ואתה מחכה לתגובה, אם זה איטי מדי, אתה לא תספיק לקרוא מפה כלום. כי המתח חשמלי לא, אין פה סוללה. כאילו זה מה שנותן לו את המתח איכשהו. ואז הוא נותן וקורא מהר. צריך להיות פעולה מהירה, והוא לא מביא את הסחורה. מנגד זה, כן. אני הולך לכתוב על זה כנראה ביקורת, כי הם ציינו, כשאני הזמנתי את זה, ציינו שיש פה את הצ'יפ המקורי, איך קוראים לו? RC522. אין פה כלום. לא רשום על צ'יפ כלום. כאילו, איך אפשר לדעת מה זה, כן? אי אפשר. וכאן זה עובד יותר טוב. זה מעניין גם שכאילו הרכיבים פה שהם משתמשים עם טיפה שונים. זה נראה יותר איכותי. נכון? השעון קוורץ, פה תראו איזה ענק, פה תראו איזה קטן אלגנטי SMT. כאן מה הם דחפו פה טרול. כן. קיצר אין מה להגיד. שווה להשקיע במשהו טוב, אני אנסה להעלות לינקים לזה, לדבר הזה. ויש אפילו דברים יותר איכותיים מזה, כרגע אין לי כסף להביא את זה, משהו כזה, אבל אולי בהמשך, שיתפנה קצת. טוב, זהו.